קשה, נהיה לסיבוב, קשה, עוד נראה. עוד הדליק הזה. איך אתה עוקר? עוד מעט צריך להגיע אלינו הקוסם. וואי, אחי, חניב קוסמים. אתה יודע שאני רציתי להיות קוסם שהייתי ילד? מה נסגר, אחי? זמר, סטנדאפיסט, קוסם, מה אתה רוצה להיות? אני רוצה לכבוש את כל הדברים, אני רוצה להיות גם הרקדנית של ביונסה. גל, אתה גם מתרגש מהקוסם שמגיע? כן, על הזין שלי הקוסם הזה. אחי, הוא לא מתרגש מכלום. זה אפס, זה לב קר של אשכנזים, אתה מבין את זה? חברים, גידי לבנה! נראה כאילו באתי לתקן לכם את הקיור, אבל לא, אני באתי לעשות קסמים. אני הקוסם היחידי בישראל שעושה קסמים עם דוחות חנייה. יכולה לקחת, לבדוק. זה מה שקוסמים או המוני חושים עושים עם הדוחות חנייה שלהם. 50, 100, 150, ברגע שעושים ככה הם פשוט... זה לא טריק בעריכה, אני נשבע לכם. מי שצופה בזה והוא בחור צעיר, בחורה צעירה, אל תעשו את זה בבית. אם מישהו מהמבוגרים שרואים את זה מספיק מטומטם לעשות מה שאיך לעשות... שיצלם את זה פחות. כן. אחי תמחת, תדקרי אותי כאן בתוך הפרצוף. אני צוחק, וואו, אוקיי. קצת מוזר. אוקיי. שלי, שלי, אם אתה נשקת אותו, אז תדחי אחורה. אם אנחנו נעשה את זה אחד אחד, אנחנו נהיה פה מלא זמן. אז הבאתי איתי פה כמה מחטים. מים. לא בתוך הכוס, נכון? לאט לאט, שלי. די! וואו! אתה נשרט מאחורה של החיים! בגלל שעזרת לי, את מקבלת שרשרת במתנה ממני. נשארת על הקלף? אני רוצה שתגידי לי מה הקלף. שתיים לב אדום. שתיים לב אדום. הנה, זה מגיע. איך עשית את זה? תסתכלי עליי, אני הולך להיכנס לך לתוך המחשבות, אני הולך להחזיר לך את הקלף. ברגע שאני עושה ככה... לא! להגיד לך? עשר, לב שחור. או, עלה שחור. אז עלה. נראה, תנקי את הראש שלך ממחשבות, או וואו. מה, מאיפה הוא שולף את זה, אחי? אימא'לה, זה כאילו... אימא'לה, זה כאילו שאתה מפיע לה... אחותי. לא! תראי את הסטורי. היא שרצה, אחי. אסונת אותך. אני חייב, חברים, כפיים. אני חייב להודות, זה היה מדהים. מה קורה בלנסטון? המאבטח בא, אמר לי, תקשיבי, בואי, אני חייב להכניס אותך לשירותים. אין מצב שאני אכניס אותך לשירותים, סליחה, אדוני המאבטח. האליפות שלה זה בלהביך אנשים. תגיד את זה. אבל רגע, תספר על הצ'ופליקות הבחירות. יש צ'ופליקות בחירות, שהן בעצם צ'ופליקות לשעבר. מה זה לשעבר? לא לשעבר. חיים לשעבר. אם רושמים צ'ופליקה בגוגל, יש תמונה של גל גברה. אחותי, גם עשתה אחרי כמה חודשים, זה כאילו ממש נעלם. אבל אצלי זה כבר אחרי כמה חודשים. יכול להפסיק לצלם את זה? בחיים אל תפסיק לצלם את זה. בחיים. אבל היינו... מתפתח פה משהו יפה יפה. הרי, תשאיר את המצלמה פתוחה לנצח. הן פשוט נוגעות אחת בשנייה, לא מבין מה הלו"ז. תכף משתקת מהמצלמה. ממש לא. ממש לא. אני ממש יודעת בקיומך מצלמה. שלום, אני נורא טבעית. תקשיבו רגע, תקשיבו רגע. ניסע כולנו ביחד, כאילו, לא עובד, אוקיי? איש שיקורה. מה היא אומרת? מי את? של מי את? חברה של מי? אני מבולבל. רגע, שתיתם ופתח תקווה הבנתי. חבל רוצה שננהג, אבל לא, אנחנו כאילו, אין מצב. הנהג מת, כאילו כפה לכם, תעלו לאוטו. יואו, יואו, איזה לא נעים. לא ראיתי בך שהוא פה. היא עושה טוורקינג על המונית כבר חצי שעה. אני ככה אני, אתם לא מכירים אותי שזה אני. נכון שאני? מעולה, בוא נחתוך את זה בעריכה. טוב חברים, עבר בדיוק חודש והגיע הרגע סוף סוף להישקל, מי שלא יודע לפני חודש דור ומתן נכנסו לתחרות שקילה ואנחנו קבענו שמי שמפסיד, מי שמוריד בעצם פחות משקל, יצטרך לגלח את כל הראש. לפני חודש כל אחד נשקל, הם היו בערך 97 נקודה משהו, אנחנו נגיד לזה ל-97 וחצי, שיהיה פר. יש הסכמה? כן! טוב, אפשר לקבל בבקשה את שני המתמודדים שלנו? מתן פר! יש לנו את הקליק בייט. 89 עגול! וואי וואי וואי. יוריד את זה. יואו!
89.4. דורי תחליצח! חברים, כפיים! אני גם לא מאמין, אחי, איך אתה ניצח? הורדתי פאקינג 10 קילו הגובה! וואי, אחי, זה... וואו! אפשר לראות הגובה? רואים את הגולגולת, אה? אתה תתקרבי אליי. מה זה נראה לך פה, סנוקר? תתרחקי מפה! מה אלה שחיים בסרט? אני רק כמו דרייק? זה מוזר לראות אותך עם גאלה. מה אני עושה בווילה הזאת? בן אדם בן 30, כוסם העם. אחי, אני לא פוגש אף אחד, לפחות חודש. אוקיי. אני לא רוצה. תראה, זה יפה. תראה, אתה תואב את זה. אחי, אני לא מאמין. בוא נה, זה קצר פגז, גל, אתה לא נורמלי. מי אתה? מי זה האיש המכוער הזה, אחי? עיר האיש על הקיר, מי הכי יפה בעיר? לא אתה. לא אתה. באמת אתה קשר? לאח שלי רם. מה קורה, רמי? ממחר דיאטה, היום גורדוס. מה אחי, איך אתה? וואי, אחי, עליתי איזה 30 קילו. מה, בוא נבדוק את זה. וואי, כן? כן. יאללה. תעלה, תעלה למשקל. ארור! מה הדבר? וזהו, לאום חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלות לתהילה שמיר, תהילה תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחריי גם באינסטגרם, ואנחנו נפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.